הנה תמונת היום שלנו, ואתם מתארים לעצמכם מהי. קדימה, צג. מדובר בטרור חדש ישן, שמפחיד, מרתיע ומהלך אימים על ספורטאים. אותו טרור שהביא לרצח י' חללי מינכן באולימפיאדה ב-1972. אז היו אלה מרצחים מארגון ספטמבר השחור. היום ג'יבריל רג'וב, התלמיד של ערפאת, ממשיך להפעיל את קני הטרור שלו. זוהי תופעה מסוכנת שמחייבת את כל ארגוני הספורט הבינלאומיים להתגייס ולבלום אותה. היום זה ישראל, מחר זו מדינה אחרת. טרור הוא טרור, לטרור אין גבולות. טוב, אני מניח שלא דיברו מספיק על העובדה שהם נבחרת ארגנטינה ביטלה את בואה. מה? כן, מה אני עושה עם הכרטיסים? מה אתה... גילית, טוב. אין לי כרטיסים. בוא נעשה, טוב שיהיה לך כרטיסים, הייתי שואל אותך, כמו אבי גבאי. היום אבי גבאי, מכל הדברים, אתה יודע, אני אומר כזה דבר, בסדר. מירי רגב היה היבריס, היה היבריס. אפשר לבקר אותה להיבריס ועל הזכיחות? אפשר. אפשר להגיד הרבה דברים. אבל היום אבי גבאי שלח אותה לחקירה פלילית על העובדה שאומרים בארגנטינה, הפחידו אותנו, אימו עלינו בטרור, ומסי שרצה להביא את הנבחרת, הוא זה שבסופו של דבר בא ואמר אני לא רוצה להביא. רגע, אבל בוא תגיד כן. את הדבר הפשוט, כי מדבריך לא ברור. כן, כי אבי גם יחבר אותך. בנבחרת ארגנטינה, הכל יישק דבר על פיו של מסי. כן. נקודה. זה חשוב. לא, לא, זה חשוב, כי נשיא ארגנטינה אתמול שוחח עם יושב ראש התאחדות של ארגנטינה, ואמר לו, אתם מגיעים לישראל, ויושב ראש ההתאחדות אמר לו, לא מגיעים, ולמה? כי בארגנטינה מסי קובע מה יהיה, ומסי שרצה... מסי יותר שרצה... חזק מהנשיא. רגע, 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 צריך להגיד משהו, מסי צודק, מסי צודק. אוקיי? הדבר הכי גרוע לנבחרת ארגנטינה זה להגיע שבוע לפני המונדיאל לישראל, לשחק, ואז לנסוע למונדיאל. מי שחשב על המשחק הזה בתאריך הזה הוא מפגר, אוקיי? צריך להגיד משהו, גם אם המשחק היה בחיפה, הרי זה בדיוק כמו הופעה, בסוף יש מסע ומתן בין המופיע למארגן ההופעה, נבחרת ארגנטינה יכלה לדרוש לא ירושלים, לא קורה, הם לא התנגדו לזה, הם לא התנגדו לזה, למה? כי הם התנהגו כמו בן אדם שקבל הזמנה לחתונה, שהוא לא רוצה ללכת אליה וימצא כל תירוץ בסוף לא לבוא, הם סגרו את העניין עם ירושלים כדי לבטל את זה אחר כך. הדפוס הוא שנבחרת ארגנטינה מגיעה תמיד שבוע לפני המונדיאל, הם מגיעים לישראל, זה פעם רביעית, ממרדונה, נכון מאוד, ואז הם לקחו את גביע העולם, יש פה איזה דפוס, הם באים גם לירושלים, הם נוצרים, מאמינים. מסי במיוחד, מסי ואבא שלו. הרי אנריקה צימרמן סיפר לי אתמול, והוא מכיר אותם, הוא אמר, שמסי ואביו רצו לבוא לביקור אינקוגניטו, כאילו לבוא לבקר בירושלים, בלי שום קשר. נכון, מאוד חשוב לו, אבל קצת בעיה, הוא קצת יותר מדי מוכר בשביל לעשות פה טיול בירושלים. עצוב מאוד, אבל באמת, גם לא סוף העולם. זה לא חיפה וזה לא ירושלים, וזה שהשמאל הישראלי מנסה לטפול את זה בזה, וזה שהיום קושמרו מראיין את מירי רגב, ובשביל קושמרו העובדה ששרת התרבות הזמינה את המשחק הידידותי הזה לירושלים נראית כדבייטבול, כמשהו שאפשר להתווכח עליו. הלו, ירושלים היא לא פוליטית. אתה לא אמור לשבת בראש מדורת השבט ולהציג את ירושלים כסוגיה פוליטית. היא הבירה, על מה צריך להתנצל, על מה תוקפים אותה בכלל? יש פה, והיא צודקת. לא, תוקפים אותה, צריך להגיד גם את האמת. גלית, אי אפשר לעשות. מירי רגב עשתה סיבוב גדול על המשחק הזה. הכל טוב ויפה, מירי רגב לא אשמה בביטול הזה. נכון, היא לא אשמה. תקשיבי, אבל גלית, היא האישה הכי חזקה שראיתי בחיים. גלית, היא חזקה, ואחרי שאמרנו, אתה ניתן לך, ואני רוצה להגיד לך משהו. אבל אמרת, בדיוק. לא, אתה תדבר, ואני רוצה להגיד לך. אפשר... אסור לי לדבר, חופשי אז אני לא לדבר, אני אעשה פצמיתה. דיינו, דבר. מה שאני אומר זה דבר כזה. וגם מירי רגב צריכה ללמוד מזה, ואני מאוד מעריך את האישה הזאת, ומאוד מעריך את יכולתה כפוליטיקאית. אבל לפעמים יש משהו, וזה הרגשתי את זה בחודש וחצי האחרונים. היו פה הצלחות גדולות, הזכיחות, האויב הכי גדול של כל אדם. ההיבריס, כבר אמרו היוונים העתיקים, הוא סכנה. היה ההיבריס. האמירה, אנחנו נראה מי נלחץ יד למי, אז למה נכנסתם? כן, אבל אתה רואה את זה בעברה לירושלים, ההיבריס? לא, מה פתאום, לירושלים לא. הסיבוב על העברה לירושלים. סיימת? כן, סיימתי. תודה. קודם כל אני אומר, בואו ניקח אוויר שנייה ונראה איזה ברנג'אים הפכנו להיות. תראו כמה זה אנחנו מבלבלים את המוח על הסיפור הזה. איזה כיף זה. הדרום בוער, והברנג'ה התל אביבית שוב קובעת את סדר היום. אחרי שאמרנו את זה, צריך להגיד ביושר ולהצים, אני רוצה להעלות ולהשוות, להשוות ולהעלות. כן. את הדברים של גלית חברתי, זה תוך חודש אנחנו רואים שחלקים בתקשורת הישראלית, צריך להגיד את זה בבוטות אך ביושר, מעדיפים את הטרור על פני מדינת ישראל. בפעם הראשונה הם העדיפו את הטרור בגבול עם עזה.
זה לא משנה שהם טרוריסטים נהלכים, זה לא משנה שהם לא רוצים שיקום כלכלי, הם תומכים בהם נגד ישראל. עכשיו באים פה, עושים מעשה טרור, מאיימים על נבחרת ארגנטינה. אבל יש פה אנשים שכל כך שונאים את הימין, כל כך שונאים את נתניהו, כל כך שונאים את רגב, ואת יודעת מה, אני אלך איתכם, כל כך שונאים את כל מה שהם מייצגים, כולל המזרחים והכל, אז וואו, זה קוד שבר. חברים, תראו איזה מצב טוב מדינת ישראל נמצאת, במה אנחנו עסוקים, אירוויזיון ונבחרת ארגנטינה. פיגוע מטורף. אני היום מודיע לך, אני אומר לך שראש הממשלה מסיים עכשיו ביקור מדיני בלונדון, ברלין ופריז, מתקבל בכבוד מלאכים. חברים, פרופורציות. רגע, אירוויזיון, משהו מדהים, האיחוד האירופי ביקש לקיים את האירוויזיון במקום לא מפלג, אוקיי? אנחנו רואים שאנחנו מדברים על מונדיאל שמתקיים ברוסיה, כן? מדינה שלפני כמה שנים כבשה חצי אוקראינה. את האנגלים, האנגלים לא מחליצים רוסים לאנגליה. אם יבטלו את האירוויזיון בישראל בשביל עם שזורק הומו עם מגגות, אני חושב שזאת תהיה סגירת המעגל האירונית הטובה ביותר אי פעם. וזה מה שצריך להגיד, וזה מה שצריך להגיד להם. חברים, זה הסיפור. אגב, אני חושב שחלק גדול מהאש שמירי רגב סופגת וכו', וגם, ויש פה תחושה, ואני מסכים לגבי השמחה לעד, ראיתי אתמול תפיד, כאילו, תחושה של שריפת מחסנים. מה זה פיד? ניצחון, חגיגה היום הייתה מירי רגב, היא בסך הכל, היא כאילו עוד בלג של נתניהו. אני רק אגיד משהו שמישהו אמר לי פה לפני שנכנסנו בתוכנית, באדם שקנה זוג כרטיסים יחד עם עוד כרטיס לעצמו לשני הילדים שלו, שהוא עוד לא סיפר לילדים הצעירים שלו. שמסי לא מגיע לארץ והוא לא יודע איך הוא יספר להם. אני רוצה להגיד משהו על השמחה לעד. זה כל כך טיפשי וכל כך מקומם בעיניי, כי אני יודע שיש פה אנשים שאתה יודע, מדברים על זה, בוא אני קנה כרטיסים, ניסה לראות ברסה נגד ריאל, כאילו בקטנה, 3,000-4,000 דולר. יש אנשים במדינת ישראל ש3,000-4,000 דולר, זה לא עומד על הפרק, ויש להם הזדמנות לראות את מסי בישראל, והם רצו, נכון, ולבוא ולעשות מזה כזה מין פרטצ'יוד, מסי לא מגיע, בגלל רגב וביבי, ונתניהו, בוא נעשה בוא נעשה, בעיניי זה באמת... ומה אתה אומר על האלה שקרו, וזה באמת שלך? זימרי, גם אבי גבאי לא מבין את זה פוליטית לכם. אבל אבי גבאי, אני לא מבין אותו. זהו, מה זה נקרא לך קרה פלולית? אתה לא יכול, הפוסט הראשון שלך על האירוע הזה, הוא פוסט שצריך לשלוח את מירי רגב למשטרה, אתה יושב האזרח הישראלי בבית, יושב האזרח הישראלי בבית, ומרגיש שהטרור ניצח איתו אותו, ואחר מדבר על מירי רגב. אני לא יודע, זה תשאל את אבי גבאי. אני בגלל זה הם בחיים לא יגיעו לשלטון. אני לא יודע, אבי גבאי יגיע לשלטון שאני אהיה ראש ה-FBI, בסדר? גם על הליכוד, בחיים לא... אני, אתה כל כך רוצה נגדם, איך אתה בסוף לא עוזר לו? לא, אני לא מבין. תגיד מה הוא שולח אותה. הוא שולח אותה לחקירה פלילית. אני לא יודע, תשאל אותו. אני גם לא מבין. אני גם לא יודעת, השבוע אמר ש... והיא מנית, והיא מזרחית, ואין קורבן. השבוע אמר לי שכל התקשורת הישראלית היא הראל סגל, אחרי שנתיים שהוא לא דיבר איתי. אבל אני לא מסקרים אותנו, כי כל התקשורת הישראלית הפכה להראל סגל, אתה מבין? לנו מסרב על אופן קבוע, אנחנו רוצים לסקר אותו. גם אני, אחרי שנתיים מסכים. אגב, אני לא מסרב, גם כי אין לי תוכנית, וגם כי אני לא רוצה לסקר אותו, כי לא מעניין. אגב, שמעון, גם לא תהיה לך תוכנית. לפני שנמשיך. הראל, אני אעשה, אני מודיע לך עכשיו, שעכשיו אחרי שאמרת את זה, אני אדם לא רציתי, מעכשיו אני מתכוון להיאבק על זה, שתהיה לי תוכנית, אנחנו נראה. שגליתי אותם ואני נעזוב את התוכנית. לא, זה כל תוכנית, אי אפשר. עוד בינינו אהבה והיא תנצח. אני מקווה שישראל לא תודיע עכשיו שהיא מתכוונת להכיר בשואת הפרגוואים או משהו כזה. זה אורוגוואי, היה מלחמה מאוד קשה. פרגוואי, תקנו. לא, אבל גם יש בכלל, דרום אמריקה היא מעניינת, הגבול שם, הגבול של ארגנטינה עם צ'ילה. ולכן כולנו ברזיל או אנגליה? פרגוואי נמצאת בין ארגנטינה לברזיל. אני אעשה פרגוואי נמצאת בין ארגנטינה לברזיל, ואורוגוואי הכי למטה בשפך של הפלטה. וצ'ילה ביחד איתה. זה נכון, אבל הן חלוקות על... טוב, מה זה משנה? אחרי שנמשיך כאן. ארץ האל, נו, עם ה... תיארו דל פואגו. הגלפגוס, נו, איפה זה? גלפגוס נמצאים ליד אקוודור, אחרי שקוראים להם. תיארו דל פואגו. לפני שנמשיך, קצו לעמוד. אני כרגע התרסקתי, הידיעות, התבלבלתי, ידיעות הגיאוגרפיה, אני כנראה עובר אירוע מוחי.